מערכת to sign, להחתים את הלקוח על מסמכים שונים אונליין מבלי לצאת מהמשרד, לא אתה ולא הלקוח. זה מסך התוכנה הראשי, ויש לנו מחולק למסמכים ולקוחות. באזור הלקוחות אני יכול להוסיף לקוח חדש, או להוסיף לקוחות מרובים דרך קובץ CSV. במסך המסמכים אני רואה את כל ההיסטוריה של המסמכים ששלחתי והחתמתי, מה מצבם, האם חתום, האם לא, אוכל לשלוח שוב, ובואו נניח שאני רוצה להוסיף מסמך לשלוח ללקוח לחתימה. אני מחפש אותו במחשב, זה המסמך שאני רוצה לשלוח, ואני מאשר. אני רואה כאן את המסמך, אני יכול גם לקרוא הוראות שימוש במסך, מה עליי לעשות. וכאן אני אלחץ על הריבוע הזה ויסמן את המקומות שאני רוצה שהלקוח או מי שצריך לחתום יחתום. נניח שאני רוצה אותו פה, וגם במקום הזה. זהו. אני ממשיך, בוחר את הלקוח, רושם לו טקסט, נא לחתום בבקשה, ומחליט שאני רוצה לשלוח לו בדואר אלקטרוני, שזה הדואר, ושולח. אני יכול לשלוח ברגע זה, ואני גם יכול לשמור ולשלוח מאוחר יותר. אני שולח את המסמך אל הלקוח, או למי שאני רוצה לחתום, ובזה נגמר העניין. הלקוח קיבל את המסמך, ולוחץ על הקישור שהוא קיבל. כאן נזין את קוד ההבטחה, ואני כזה שצריך לחתום מקבל את המסמך. אני קורא אותו, מסתכל, רואה שכאן אני צריך לחתום וגם כאן, זה מתאים לי, ואז אני מאשר כדי לעבור לשלב הבא. בשלב הבא אחתום פה על המסך באמצעות העכבר. דרך אגב, אם זה מגיע ב-SMS, אני פשוט חותם באמצעות האצבע, חותם את החתימה ומאשר. זהו, המסמך נחתם, נשלח בהצלחה, אני רואה אותו חתום. הנה זאת חתימה אחת, זאת חתימה שנייה, אני גם אקבל אותו במייל. הנה קיבלתי את המסמך במייל. אני רואה שאיפה שחתמתי יש לי העתק מהמסמך, ולזה ששולח בתוך המערכת אנחנו רואים שהמסמך המקורי נשלח, הוא חתום, ונגמר הסיפור. אני יכול להוריד אותו, להדפיס אותו ולעשות בו שימוש ככל שנדרש.